שלום לכולם, אחר הצהריים טובים, או ערב או לילה או בוקר טוב, תלוי איפה אתם נמצאים ואיפה אתם רואים. היום רציתי להגיד כמה מילים על גואטמלה, אם מתכננים לבקר או סתם אם מתעניינים. גואטמלה, מדינה ששוכנת במרכז אמריקה, מדרום למקסיקו הגדולה. למעשה מאוד דומה לה מכמה בחינות, אבל בקטן יותר. הכל יותר קומפקטי, יותר נוח. אבל מבחינת התרבות וההיסטוריה מאוד דומה למקסיקו, ובכלל להיסטוריה של מרכז ודרום אמריקה. אני רוצה לדבר על כמה נושאים בסיסיים למי שמגיע למדינה, או סתם למי שמתעניין. דברים לא מובנים מאליו. בכל זאת מדינת עולם שלישית, למי שמגיע ממדינה מפותחת יותר, אבל נורמלי באזורים האלה. נתחיל לגבי האווירה, האנשים, סוג האוכלוסייה. מחצית האוכלוסייה לפחות מעורבים. מה רוצה להגיד בזה? שעירוב של האוכלוסייה הדמאיה שהייתה פה לפני שהגיעו הספרדים, יחד עם הספרדים שהגיעו והתערבבו. מה שכן, משהו שנכון לגבי גואטמלה יותר ממדינות אחרות, גם פרו, תחת הקטגוריה הזאת, אוכלוסייה ילידית מאוד גדולה, לפחות מחצית מהאוכלוסייה. וזה משפיע מאוד על האווירה במדינה. בניגוד למדינות בדרום מרכז אמריקה שיותר אירופאים. האנשים נחמדים בגדול, אנשים פשוטים יחסית. בדרך כלל נכונים לעזור, אין בעיה לשאול כל דבר. כמובן בעיקר בספרדית, מעטים יודעים אנגלית, אבל ינסו גם אם צריך בידיים. לא מרגישים שום בושה לשאול מישהו, בדרך כלל מאוד נכונים לעזור ומנסים, אפילו כשלא כל כך יודעים. גם נושא שחוזר על עצמו זה לגבי הבטיחות. קודם כל מה שאני אומר, תמיד צריך להיזהר, כל מקום בעולם, גם במדינות הכי מפותחות, תמיד צריך לפקוח עיניים. בגדול, אין סכנה ממשית, בטח לא באזורים תיירותיים שהם מאובטחים. יש מקומות שיש מצלמות אפילו. אבל נזהרים מאוד לא להתעסק עם תיירים. מה שיותר צריך להיזהר זה מגנבות למשל, גם אם זה טלפון, כל דבר שהוא בעל ערך ואפשר למכור אותו, ומרמאויות כל מיני ששומרים טיולים כלשהם, שקונים מזכרות וכאלה, בדרך כלל ינסו להוציא הרבה יותר מהערך האמיתי, וכדאי מאוד להתמקח על המחיר. אז כאמור, האנשים נחמדים, פשוטים, אין מה להתערבב איתם יותר מדי, אבל אין גם בעיה ליצור שיחה, אמנם לא שיחה משמעותית, אבל שיחה כלשהי. כבר מדברים על קניות, לקחת בחשבון שהכסף בו זה קצל. קצל זו גם הציפור הלאומית, אגב. יש מקומות שמקבלים דולרים, גם כרטיס אשראי מקבלים, אבל בעיקר במקומות התיירותיים, מקומות אחרים פחות סביר. תמיד כדאי שיהיה מזומן וקצלים, במקרה שאי אפשר פשוט. יש הרבה מקומות כפריים, אמנם שרוב התיירים לא מגיעים אליהם, ששם זה רק בקצלים ורק מזומן. ובכל מקרה תמיד מומלץ שיהיה. לא להסתמך על הדולרים או על כרטיס אשראי רק. נושא נוסף זה הכבישים, הדרכים, התשתיות. בגדול לא כאלה טובות, למרות שבשנים האחרונות הרבה דרכים מתקנים אותם. לא רק הדרכים הראשיות של המדינה שהיו באמת על הפנים, גם דרכים בערים שפחות מוכר. אבל עדיין הרבה דרכים הם דרכי עפר, חול, וגם אם מדובר בדרכים שמובילות למקומות התיירותיים, עדיין יש הרבה דרכים שההגעה קצת קשה יותר. מה שאומר בעצם שזמן ההגעה הוא לא בטוח. כלומר, לקחת בחשבון את מצב הדרכים, פקקים שיש פה וכל מיני אירועים בכביש, שבמדינה מסודרת, כשהכבישים יותר מסודרים, קורה פחות. פה למשל תאונה יכולה לחסום לכמה שעות את הדרכים, כן, דרכים חלופיות. עוד דבר מוזר אבל מאוד שכיח בכל גואטמלה זה הבמפרים, מה שנקרא פה טומולו, שם מקומי,
שגם אם אתם נוסעים בכביש ראשי, זה לא יוצא דופן להתקל בהם וצריך מאוד להיזהר, כי בדרך כלל לא רואים אותם, הם לא מסומנים וגבוהים ומסוכן. כמובן שמי שמגיע לגואטמלה בדרך כלל לא שוכר רכב, למרות שיש כאלה שכן, אבל זה פשוט דברים שצריך לקחת בחשבון, שהזמנים פה הם פחות לפי הקילומטר והמרחק, אלא כל מיני אירועים בדרך, וכאמור מצב התשתיות. רוב מי שמגיע משתמש בשאטלים בין המקומות התיירותיים. שאטלים מסודרים, לפחות המקומות המוכרים יותר. מי שרוצה להגיע לאזורים יותר נדחים, אגב מאוד מומלץ. בהזדמנות אולי אני אעשה סרטון לגבי איזה מקומות מיוחדים יש בגואטמלה, שרוב התיירים מסתבר לא מכירים. גואטמלה גם מדינה מאוד הררית, מה שאומר הרבה עליות, חדות מאוד לפעמים. זה עוד גורם שיכול ליצור פקקים. לאו דווקא בעיר בירה, שמאוד פקוקה אגב. מי שבכל זאת מעיז לזכור רכב להרפתקה הזאת, פרט לנקודות שציינתי עכשיו, קחו בחשבון גם שחוקי התנועה פה זה לא מה שאנחנו מכירים. בתיאוריה כן, החוקים קיימים, אבל אחד לא שומרים אותם. רוב האנשים לא מכירים את החוקים, ולמעשה גם לא יודעים לנהוג. מאוד שכיח פה לקנות רישיון למשל, אפילו לא יודע אם להגזים ולומר, זאת כנראה המציאות, רוב האנשים או נוסעים בלי רישיון או קנו את הרישיון בסכום לא גדול, ומבחינה חוקית, מבחינת המשטרה זה תקף, ככה שלא מכירים את החוקים בכלל. הרבה תאונות על דברים מגוחכים למשל, כמו לא לעצור בתמרור עצור. קרה גם לי. לא היה נעים, אבל זה חלק מהניסיון פה. אז בגדול להיזהר, גם בדרכים, גם סתם כשמסתובבים, אבל מדינה בטוחה. מדינה נחמדה, ידידותית, פשוטה. ועל אחת כמה עם ישראלים. אגב, בנושא הזה אפשר להזכיר שיש קשר מיוחד בין ישראל לגואטמלה, קשר היסטורי. מה שידוע להרבה גואטמלים, ואני לא בטוח של ישראלים, זה שגואטמלה הייתה המדינה שהכריעה את ההצבעה לגבי הקמת המדינה. לא רק זה, לפני כמה שנים, כשהחליטו להעביר את הבירה מתל אביב לירושלים, גואטמלה לצד ארצות הברית, שתמיד תומכת, הצביעה בעד, בניגוד לכמעט כל מדינה אחרת. כלומר, תמיכה מלאה בישראל, תמיד, ולא משנה באיזה נושא. ככה שגם להגיע לפה, להגיד שאתה ישראלי או יהודי, אין שום בעיה. לגבי נושא האוכל, גם מהבחינה הזאת, מאוד דומה למקסיקו, דברים משותפים, כמו הטורטיאס, השועית, כל מיני סוגי טאקו, בוריטוס. מדינה שפחות מוכר הנושא הצמחונות והטבעונות, או אוכל אורגני, קיים רק אצל בודדים, אז בעיקר הרבה בשר, שיכול להיות עוף שמאוד שכיח פה, אבל גם חזיר. אז מי ששומר, גם לא 100%, או לא לאכול חזיר, או לא לערבב בשר וחלב, כמוני, למרות שלא אוכל כשר באופן רשמי, כדאי לבדוק טוב לפני, אם אתם אוכלים בחוץ. מה שכן מאוד שכיח פה גם השווקים, בכל כפר, עיירה, כמות אינסופית של ירקות ופירות טריים. גם פה אפשר לראות איזה שדה חקלאי. בכל זאת מדינת עולם שלישית, אחד מהתוצרים הבסיסיים, חקלאות. גואטמלה בין היתר מדינה של קפה. ככה שאין בעיה ללכת לשוק, לקנות ירקות, פירות, יש מבחר עצום, הכל טרי, טעים, בריא, זול. גם לגבי הירקות, בדרך כלל אין בעיה עם זה, לקנות ולבשל. לגבי נושא הבשר, קצת יותר צריך להיזהר, כי אם זה לא נקי וההיגיינה בגואטמלה היא לא במצב כל כך טוב בהרבה מקומות, או מה שמחשבים כהיגיינה זה פשוט לא מספיק. מה שאומר שצריך מאוד להיזהר מה אוכלים ואיפה אוכלים. אני כאמור מעדיף כמעט תמיד לבשל לבד, וככה אין שום בעיה. מי שרוצה לשטוף את הירקות טוב אפשר, לא נחוץ מניסיון שלי. פירות וירקות שמאוד טיפוסים לגואטמלה. זה אבוקדו, שהוא במקור מהאזור הזה וממקסיקו. ויש אותו כמו מים ובזול וטעים וסוגים שונים, גם מקומי, גם ממקסיקו אגב.
מנגו בעונה, כמויות אדירות, אננס גם כן, קוקוסים, גם בשביל מה שנקרא הבשר, הקוקוס עצמו, וגם המים לשתייה, שזה גם מאוד בריא, ויש המון, והפפאיה, ועוד כל מיני פירות וירקות פחות מוכרים, וגם הכן מוכרים. כאמור, בכל כפר, כל עיירה, בכל עיר יש שוק, ומומלץ לבקר. בדרך כלל לצידו יש גם שוק של מזכרות, לפחות באזורים התיירותיים, ולהתמקח על המחיר. פחות לגבי האוכל, יותר לגבי המזכרות והחפצים. אז אחד היתרונות בגואטמלה, שדברים שבישראל יעלו הרבה, וגם מי יודע מה באיזה איכות, שמייבאים אותם, אז פה יש כמו מים. מאוד מומלץ לנצל את זה בשעות פה. למי שכן חשוב האוכל הכשר, יש 3 בתי חב"ד, אחד באנטיגואה, אחד בסן פדרו, באגם הטיטלן, ואחד בסיטי שהוא יותר לקהילה. למרות שחב"ד כמו חב"ד, לכל מי שתהיה בעיה, בטוח יעזרו. אז כאמור, ההיגיינה בגואטמלה לא בסטנדרטים שאנחנו מכירים, למקומיים פחות יש בעיה עם זה, כי הגוף רגיל. מי שמגיע מבחוץ, קודם כל נושא המים, לא שותים מים מהברז. אם אתם נשארים בהוסטלים השונים, אז בדרך כלל יש להם מסנן מים כזה ומשם ממלאים, ואם לא אז קונים בקבוק. לגבי מים לרחצה, משהו שלא מובן מאליו בכלל, מים חמים. בהרבה מקומות בגואטמלה, כולל במקומות תיירותיים שהם לא ברמה מאוד גבוהה, אתם יכולים להתקל או במים קרים פשוט, או כמו מה שברוב המקומות, אין פאנלים סולאריים בדרך כלל, אלא משתמשים במכשיר חשמלי שמחמם את המים במקום כשהם יורדים. זאת אומרת שהזרם של המים אי אפשר לשים אותו חזק, הם לא מספיקים להתחמם, וצריך מאוד להיזהר כי זה עירוב של חשמל ומים, מה שלמדנו כילדים לא להתעסק, ופה זה נורמלי. וכן, גם קרה שהתחשמלתי. מה לא קרה בגואטמלה? נורמלי מאוד אגב להתקלח במים קרים. המקומיים ברוב האזורים בגואטמלה, אם אנחנו מדברים על אנטיגואה או שכבת אוכלוסייה גבוהה יותר, מתקלחים במים קרים ומתרגלים לזה. וזה בריא אגב. שווה לנסות וזו הזדמנות. אגב, במקומות הכפריים יש הקצבה למים ואפילו לחשמל, שיש רק בימים מסוימים. אז אחד הפתרונות זה מה שנקרא פילה, שזה מעין מאגר קטן של מים, כמו שהיה לי בהתחלה כשהגעתי לגואטמלה, ככה שגם בימים שלא הייתה אספקה מהמועצה המקומית, תמיד היה מים. למשל הייתה הקצבה של 3 ימים בשבוע, שעות מסוימות, אבל גם בימים אחרים היה מים מהפילה, מהמאגר הזה. עוד נושא שלא ממש מדברים עליו, אבל שמים לב אליו, ובעיקר הישראלים שמגיעים לפה, זה הפצצות. כל הבומים האלה ששומעים כמעט באופן יומי. מה שבישראל זה מקור לבעלה, פה בגואטמלה זה עניין שבשגרה. כמעט באופן יומי שומעים את הבומים האלה. אין לי הסבר כולל למה זה, אבל חלקית, בגלל שהם פשוט אוהבים את כל הנפצים, גם כשזה סוף שנה, אבל לא רק. ופרט לזה, באופן יומי, הכנסיות, כדי להודיע לאנשים שיגיעו למיסה וכל מיני כאלה, יש בומים מהכנסיות, הפיצוצים האלה, שהם בעצם סימון לאנשים להגיע לכנסייה, וכאמור פשוט הם כמעט מכורים לכל הפצצות האלה, שאותנו מעורר ומלחיץ. אבל אין מה לדאוג, פה בגואטמלה זה לגמרי נורמלי. וגם יש חגיגות של הכנסיות של כל מיני קדושים, ולא חסר פה קדושים. ככה שבמשך ימים רבים של השנה יש כל מיני חגיגות ופסלים וכאלה. וגם שם יש את הפיצוצים האלה. וכמובן, עניין שלישי זה החתונות, חגיגות. שם בעיקר זה זיקוקים. אפשר לראות במקומות שונים בגואטמלה, לא משנה, כפר, עיר, זיקוקים באירועים מקומיים, פרטיים, ושאר נפצים.
אלו אני חושב הסיבות העיקריות, ובכל מקרה הנקודה היא שאין מה להילחץ, זה נורמלי לחלוטין. טוב חברים, זה היה מעט מאוד לגבי גואטמלה. אם יש לכם שאלות לגבי המדינה מבחינה תיירותית וגם הזווית המקומית, בכל נושא בכללי שקשור לגואטמלה, למרכז אמריקה, אמריקה הלטינית בגדול, אשמח לענות. מקווה שהמידע עזר במשהו, או שלפחות היה מעניין. אם אהבתם את הסרטון ורוצים לראות עוד תוכן דומה, מוזמנים לתת לייק, לעקוב אחרי הערוץ ולהשאיר תגובות. ונתראה בקרוב. לילה טוב.